ליאור קורן, בן 38, Global Tax Director בחברת Celsius Network. התפקיד שלי כולל ניהול של כל מערך המיסים של החברה, השילוב עם המערכות הפיננסיות ועם כל המוצרים של החברה בלקוחות השונים. בחרתי להגיע לכאן כי אין הרבה הזדמנויות בחיים להקים משהו חדש ולהתוות את העתיד הדיגיטלי הפיננסי. החלק שאני הכי אוהב בתפקיד זה שאנחנו נכנסים לשווקים חדשים או שאנחנו מוציאים מוצרים חדשים, יש לנו הזדמנות להיות בחזית היצירתית שתבנה את הדרך הזאת לשנים הבאות. החזון שלי משתלב בחזון של החברה להפוך להיות הגוף הפיננסי המוביל, להתוות את הדרך לעולמות הפיננסיים החדשים. היתרון המרכזי של החברה זה קודם כל האנשים. גם הצוות שלי, אבל גם האנשים שאנחנו עובדים איתם מסביב, אנשים ברמה הגבוהה ביותר, בין אם נמצאים מסביב ישראל או בעולם, וכולם עובדים ביחד עם תחושת שליחות ומטרה.